שלום חברים ותודה שאתם מצטרפים. היום אני רוצה להראות לכם איך אתם יכולים לדעת כמה סאבים יש לכם על ערוץ היוטיוב שלכם. אז בואו נתחיל. אתם לוחצים על האייקון של היוטיוב, של האפליקציה של יוטיוב, ואתם לוחצים מאוד פשוט על כאן בצד שמאל למעלה על התמונה שלי שלכם שבעיגול, ואז זה מראה לכם, ואז אתם לוחצים על הערוץ שלך, שלך, ואתם יכולים לראות שבערוץ הזה יש לי 1410 מנויים, סאבים, ועוד 300 סרטונים, אוקיי? עכשיו, יש לי ערוץ שהסתרתי בו את כמות הסאבים, את כמות המנויים, ואני אראה לכם איך אתם עוברים לערוץ, לערוץ אחר ורואים את הסאבים שלכם שם. אז אתם לוחצים פה בצד ימין על החץ למעלה, חזרה, לוחצים פה עוד פעם על התמונה בצד שמאל למעלה, לוחצים כאן על השם שלכם או השם הערוץ שלכם, ויש לי פה ערוץ של Aviation and Defense, שיש שם סרטונים של טיסות, מטוסים וכל מיני דברים ביטחוניים, אז לוחץ על זה. ואז, ועוד פעם לחיצה כאן בצד שמאל למעלה לעיגול של הערוץ הזה, אתם יכולים לראות שאם אני לוחץ על הערוץ שלך, אז אתם רואים שכאן אני הסתרתי את כמות הסאבים שיש לי, וזה מראה לי רק את כמות הסרטונים. אפשר לראות שיש 141 סרטונים בערוץ הזה, אבל לא, זה לא מראה את כמות הסאבים. אז עכשיו אני אחזור אחורה ואחזור לערוץ שלי, כמו שהראיתי איך עוברים לערוץ אחר. ואם אתם רוצים לדעת איך להעלים את כמות הסאבים שיש לכם על הערוץ, אז בפרטים למטה מתחת לסרטון יהיה לינק לסרטון, קישור לסרטון שעשיתי על איך אפשר להסתיר את כמות הסאבים, את כמות העוקבים, מנויים בערוץ היוטיוב שלכם. אז הלינק מתחת לסרטון. תודה שצפיתם בסרטון, וניפגש בסרטון הבא.